ועוד דבר לגבי החג ל"ג בעומר, אז תראו את החבדניקים שהגיעו היום לבית החולים הדסה, לשמח את הילדים שלא יכולים לחגוג. האמת שמדורה הבנו שגם ככה הרבה ילדים לא עושים מדורה, גם מי ש... גם מי שלא נמצא שם, אבל אפשר היה לעשות לפחות מדורה חשמלית, ראית איך זה נראה, ראית? כן, מדורת אור. טוב, לי הילדים מחכים בבית שאני אקח אותם לתהלוכה, אתם יודעים, תהלוכות חב"ד ברחבי הארץ מתקיימות במקביל למדורות שהשנה באמת הוגבלו מאוד. הנה, אנחנו רואים גם כן משהו כזה. נכון. אז אצלכם זה עם מדורה או בלי? אני פה באולפן, אני לא יודעת. נחכה לעדכונים. אונליין, אני אעלה, קבל פוש. יפה. נכון, אבל זה תמיד קצת עושה טוב על הלב לדעת שגם הילדים שלא יכולים בכלל לחגוג ונמצאים במצב לא נעים, אפשר היה לשמח אותם בחג.